היי וזה, מה קורה? ברוכות לבואות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי. והיום חשבתי להראות לכם איזשהו שלל קולקטיבי מהתקופה האחרונה. יש זמנה אחת שתקועה כבר איזה שבועיים במצב סופר מתסכל עם הדואר, לא משנה. אבל חוץ מזה, ממש כאילו בחודשים האחרונים, אפילו נראה לי מינואר, הצטברו לי כמה דברים וחשבתי שאני פשוט אראה לכם במרוכז מה הדברים האלה. אז אם אני אתכן לראות מה הדברים החדשים שנכנסו לחיי, פשוט תמשיכו לצפות. שעת סיפור קטנטנה לפני שאני מתחילה. את הלוק הזה צילמתי, אבל אתם לא תראו אותו בערוץ הזה, כי ממש לאחרונה אני נתקלתי במישהי שמחפשת המלצה למדריכים לאפף חתוך. היוש. שלחתי לה בעצם קישור לאחד מהמדריכים האחרונים שלי, שהוא כזה לפני איזה שנה, וראיתי עוד סרטון שלי עם אפף חתוך, שזה סרטון כזה יותר חפירות, זה פחות מדריך ספציפי, אז נכנסתי אליו כדי להבין אם אני בכלל מסבירה שם איך לעשות אפף חתוך, כי אני לא זוכרת מה שאמרתי אתמול, אז בטח שאני לא זוכרת מה שאמרתי לפני כמה חודשים. אז הסתכלתי בסרטון הזה, שאני אקשר אותו פה למטה, אבל זה סרטון כזה שתהיתי, היו לי תהיות על עתיד הערוץ שלי. ואני ממש שכנעתי את עצמי שם, שהגיע הזמן שאני אפתח ערוץ באנגלית. כי אני אקשר את הסרטון, כמו שאמרתי, אבל הסיבות שנתתי שם, הן סיבות שעדיין רלוונטיות היום, אפילו שזה היה לפני איזה קרוב לשנה, אני חושבת. אז בגדול, אני כבר תקופה, כאילו מי נושא את זה על חצי קלאץ', כי אין לי כל כך תשוקה, כי אני מרגישה שהגעתי כאילו לכל הקהל שאני אגיע אליו, אבל שעם זאת אני לא חלק מהקהילה שאני רוצה להיות חלק ממנה, מקהילת היוטיוב, כי אני צורכת המון המון יוטיוב, ואני כאילו מחוץ לקהילה הזאת של יוצרות התוכן שאני כל כך כל כך מעריכה ואוהבת. אין לנו שיח בינינו, אין לנו קשר, לא יודעת מי אני, והן לא ידעו מי אני, כי הן לא מדברות את השפה שלי, אבל אני מדברת את השפה שלהן, והחלטתי פשוט לנסות לעשות ערוץ באנגלית, עם המבטא המאפן שלי. יש גבול לכמה אני יכולה לתת למבוכה ולפחד ולתירוצים למנוע ממני מלהתחיל לרוץ. גם להתחיל לרוץ בעברית, אני מלא שנים רציתי, מלא זמן, ואני כאילו פשוט לא עשיתי את זה כי זה הביך אותי בטירוף. אבל הנה, יש לי ערוץ. אז עכשיו הנה, יש לי ערוץ באנגלית. קיצר, אני לא יודעת מה אני באה להגיד בכלל, אני סופר מלאה במלמולים, זה אחרי שגם צילמתי סרטון שלם באנגלית, שזה כאילו הייתה חוויה, תאמינו לי, אבל סוף סוף חזרתי לדבר עברית, ועכשיו אני אראה לכם כל מיני דברים חדשים שהגיעו למחוזותיי. אז יכול מאוד להיות שזה אחד הסרטונים האחרונים שהולכים לעלות בערוץ שלי, אני לא יודעת, אבל אם אני אתכן לראות מה קיבלתי / רכשתי לאחרונה, אז פשוט תמשיכו לצפות. אמרתי את החלק הזה כבר, שקיצר בואו נתחיל. אני אתחיל מכמה דברים מקולרפופ, אז אני אתחיל דווקא מהפלטה הזאת שלא קניתי אותה, זאת פלטת הסוויט טוק, אני לא יודעת אם היא מהדורה מוגבלת או לא, אבל היא נראית ככה, היא מאוד מאוד יפה, יש פה אפילו גוון, יש פה שני גווני נצנצים שכזה אני השתמשתי בהם בפורים על הגוף, אבל אני לא כזה חובבת הנצנצים הדחוסים האלה על העיניים, אני מעדיפה צלליות נוזליות בכל הנוגע לנצנצים, אבל יש פה צללית סופר שוק שהיא מהממת, כן, יש פה מלא נצנצים קומקום, וזה כזה מין פלטה מאוד חמה, ולא יודעת, כאילו, פשוט פלטה יפה, ניודית אפרסקית כזאת, ואני עוד לא השתמשתי בה על העיניים, אבל אני מאוד מצפה לזה. גם קניתי את ה-Pretty Fresh, את הקונסילר הזה, תקשיבו, זה קונסילר מהמם. זה מה שעליי כרגע, זה מה שעליי כל יום בערך מאז שקניתי את זה, חוץ מה3.5 שבועות האחרונים, כי לא התאפרתי בכלל מאז שנכנסנו להסגר. היום זה למעשה פעם ראשונה שאני מתאפרת באיזה חודש, ולפני זה היה כזה פורים, אז זה היה פור שונה לגמרי. כן, אז אני קצת שכחתי איך מתאפרים, אבל לא משנה. קיצר, Pretty Fresh, אני בגוון פר, נכון? כן, פר 15W, שזה פשוט אומר תת גוון חם, כמו שיש לי, וזה מאוד, מאוד בהיר. כמוני, וזה התאמה די טובה, אני חושבת שאולי בקיץ זה יהיה לי קצת בהיר, למרות שכאילו אני לא מרבה להשתזף, אבל נראה, בכל אופן מהמם. הדבר הבא שיש לי מקולרפופ זה צמד ליפ גלוסים, שאני מצאתי רק אחד מהם בשביל הסרטון הזה, קיצר אחד ורוד בסרטון הקודם שלי של המראה עיניים כחול סגול, אז השתמשתי בוורוד, וזה קצת יותר אפרסקי, הם דביקים בטירוף, זה הלוקס גלוס, תקשיבו, דביקים, דביקים, דביקים. אין דרך אחרת לתאר את זה. נורא יפים, מאוד מבריקים, אבל כאילו יש גלוסים אחרים, הרבה יותר טובים, כאילו, מבחינת הפורמולה, לפי העדפה שלי.
יש כאלה שלא חושבות שזה כזה דביק, אני כנראה קצת יותר רגישה, אז אם גם אתן כמוני קצת רגישות לשפתיים דביקות, תדעו שזה לא בשבילכן. אני לא חושבת שאני אשתמש בהם יותר מדי, נראה לי אני, זה כאילו זה גלוסים, השתמשתי בהם כבר, אני לא יכולה להעביר אותם למישהו אחר, אולי אני אעביר אותם כזה לאחותי או משהו, או שאני לא יודעת, אני לא יודעת מה אני אעשה איתם. אני לא בקטע שלהם. חוץ מזה, יש לי שלושה אודמים מקולורפופ. פורמולה אחת זה הפורמולה Velvet Blur. עכשיו, לגוון הזה קוראים Y2K, וזה מין גוון חום כזה, אני מקווה שאפשר לראות. חום די גרנג'י האמת, ואני קיוויתי שזה יהיה כמו איך קראו לזה? הבלוטד ליפס שהיה להם פעם, לא הנוזליים, אלא האלה בבולט, הבלוטד ליפס, וזה כאילו קצת יותר סיליקוני כזה, זה קצת יותר מחליק על השפתיים, זה פחות ממש מחתים אותם ונשאר במקום, אז אני לא כזה אהבתי את הפורמולה, אני סופר קיוויתי שזה כמו הם, כי הם, זה כאילו פורמולה משלמת בעיניי, אבל זה קצת לא. אז לא יצא לי הרבה להשתמש בזה, נראה לי דווקא שכאילו שאני נסה כן להשתמש בזה יותר, כי זה כאילו צבע יפה שאין לי, וזה סך הכל זה כאילו זה שפתון נחמד, אני אעשה לכם סוואץ' שיודעות מה. כן, זה מאוד כזה חלקלק נקרא לזה, לא יודעת, זה קצת מרגיש כמו פורמולה זולה, שזה לא, דווקא לא כזה מתאים לקולור פופ, אבל הצבע מאוד חמוד, מין חום כזה, לא יודעת, חום. חוץ מזה יש לי את השפתון הזה, זה פשוט הלקס ליפסטיק, אבל מקולקציית הדיסני, אז זה בגוון סינדרלה, אני כבר השתמשתי בו בערוץ, אבל אני אראה לכם סוואץ' בכל זאת. זה פשוט ורוד די קר, מין סגלגל כזה, גוון שאני מאוד אוהבת, יש לי ליקודים די דומים לזה, וזה לגמרי כאילו התעלה מעליהם, אני חושבת שאני קצת עייף אותם בשלב זה, כי הם גם קצת ישנים, אבל זה סינדרלה, וגם קניתי את את גרסת הווילנס, את מליפיסנט, שיש לו אריזה נורא נורא יפה, וזה בגימור קרם, זה אומר שזה קצת יותר שקפקף, לא בדיוק שקפקף, אבל זה קצת יותר מבריק, וזה פשוט מין מג'נטה כזה, ברי, קצת יותר כהה, וממש ממש יפה, אני סופר בקטע של צבעים כאלה, זה גם מין משאיר סטיין כזה על השפתיים, נורא נורא יפה. בכללי, כאילו דברים שאני ממליצה עליהם, זה ממש לא דברים חובה, אין שום דבר חובה באיפור, הכל זה גם העדפה אישית, אל תקנו סתם, במיוחד עכשיו, אם קצת קשה המצב, כאילו בכללי, גם אני לא כל כך מדברת על זה, אבל כאילו אם זה, לא יודעת, אני מרגישה שאיפור זה כזה, זה אסקפיזם, אבל זה לא צריך לגרום למועקה כלכלית, אז אם אתן בחלט, או אם המצב הכלכלי שלכן הושפע מההסגר, מהקורונה, אז כאילו, באמת, אל תקנו איפור. זה לא שווה את זה, גם אם זה משמח, זה לא שווה את הלחץ הכלכלי שזה יביא אתכן. אני לשמחתי עדיין עובדת במשרה מלאה, אז כאילו, יש לי המון מזל בתחום הזה, ועדיין, איזה שלושה שבועות עכשיו אני לא קניתי כלום, כל ההזמנות האלה הן באמת מלפני, מכזה פברואר, מרץ. בכל אופן, תעשו הכל לשיקולכן, לא שופטת לכאן או לכאן, ואני מבקשת שלא תשפטו אותי על זה שאני עדיין מצלמת חני איפור, כי בשבילי אני עכשיו צורכת מלא יוטיוב, זה אסקפיזם, ואני מקווה לספק את אותו אסקפיזם גם לכן, למי שמרגישה ככה, כאילו באותה צורה. אז זהו. קיצר, הזמנתי מלא דברים מפנטי. קודם כל, הזמנתי, אחרי שקיבלתי את הגלוסים האלה של קולורפופ, והם ביאסו לי את הצורה, רק נזכרתי כמה אני אוהבת את הגלוסים של פנטי. אז היה לי לפני זמן מה את הגלוס המקורי, את הפנטי גלו, זה הגלוס בום, היה לי אותו, והוא כאילו עבד לי בדירה הקודמת שגרתי בה כבר, כבר אז לא מצאתי אותו, וחשבתי שבמעבר דירה אני אמצא אותו, ולא מצאתי אותו, וזה פשוט גרם לי להתגעגע עליו, גרם לי להבין כמה הוא באמת שווה את זה וכמה הוא באמת חסר לי. אז קניתי אותו שוב. זה גוון פיצ'י מהמם. אני אעשה סוואצ'ים. כן. זה סוג הבן אדם שאני היום. בן אדם של סוואצ'ים. כן, אז הוא כזה שקוף, מאוד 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 מבריק. ועל הגוון הפרסקי קטמטם כזה, חום. ממש יפה. והזמנתי את השני אלה שהגיעו בסט, הם הגיעו בקופסה נורא יפה שזרקתי באופן מיידי, אז זה בעצם העוד גלוס, אבל במיני, שזה אחלה, כי אני בחיים לא סיימתי גלוס, זה בגוון פאסי, שהוא יותר ורוד, אני אעשה לכם עכשיו סוואץ',
וואי, אני כאילו לא יצא מזה עם הסוואצ'ים, כי יש לי עוד הרבה דברים. קיצר, זה יותר ורדרד, הוא גם קצת יותר שקוף, זה מה שיש על השפתיים שלי עכשיו, מעל השפתון שאני עוד מעט אראה לכם. וזה הגיע בסט עם הדיימונד בום. אז הדבר הזה, הוא נראה ככה, זה המיני, כמובן, שניהם מיני. הוא... זה פשוט נצנצים. אני לא יודעת מה חשבתי שזה יהיה, כי כאילו כולם, בכל סקירה אפשרית, אמרו שזה רק נצנצים. אבל תקשיבו, זה רק נצנצים, זה כאילו... אני מקווה שאתן יכולות לראות, זה כאילו פה. אני מקווה שהקלוסאפ הזה היה שווה משהו, כי הוא שבר לי את הגב, אבל בכל אופן, זה רק נצנצים. זה כאילו נצנצים שמפוזרים, הם לא... אין להם שום בסיס. זה בסיס שקוף עם נצנצים כסופים. עכשיו, זה מה שעליי באופן חלקי. אני שמתי מעל זה עוד הילייטר, כי זה פשוט לא כזה, לא כל כך סיפק אותי, אבל אני פשוט לא יודעת מה אני מרגישה לגבי זה. אני חושבת שאולי זה יהיה נורא יפה כזה ביציאות, שזה קצת מוזר להגיד, כי לאן לזזן אני הולכת לצאת בשבועות / חודשים הקרובים, אבל אני לא יודעת, קיצר, אני לא יודעת איך אני מרגישה לגבי זה, אני שמחה שניסיתי, כי כאילו הייתה לי סקרנות בלתי פוסקת לדבר הזה, משהו יצא לפני איזה שנתיים, אבל גם ניסיתי את זה במיני, אז לפחות לא קניתי כזה שלם, הסט הזה היה מאוד משלם, במיוחד לאור העובדה שאני מאוד אוהבת את הגלוסים, יכול להיות שזה יהיה נורא יפה על העיניים, אני לא יודעת, אני לא יודעת איך אני מרגישה לגבי זה, והדבר האחרון שקניתי זה שפתון כתום מושלם בגוון, פאוציקל, מצחיק. זה נראה ככה, האמת, זה מגרסת הסטן שלהם, זה לא מת לגמרי, זה חדש חדש, אפילו לא סוואצ'תי אותו, חיכיתי לסרטון כדי לסוויץ', עושה את זה על שיער הפרק הפייד שלי, אוקיי, זה בדיוק הכתום שאני רוצה בחיי כרגע, כן, כן, תודה רבה, פנטי, מושלם, זו הייתה הזמנה מפנטי, יש לי... דבר אחד מהזמנה מאמזון, ואז אני אגיע לקיקו, ששם בעצם היו לי שני טיולים לחנות, אז זה קצת יותר דברים. אז הדבר אחד שהזמנתי מאמזון בגזרת האיפור, זו הפלטה הזאת של מילאני, Soft and Sultry, שעדיין לא השתמשתי בה, אני רק הסוואצ'תי בקטנה הזה שני גוונים, עכשיו אני יכולה להעיף את הקופסה, נראית ככה, כן, סורי על הסינבור, היא נראית ככה, בעצם בזהב, וזו פלטה על טהרת הקול טונס, גוונים ניטרליים וקרים, ופשוט אני יודעת מעולם היוטיוב שהיא נחשבת למאוד מאוד טובה, אף פעם לא ניסיתי צלליות של מילאני, אין לי ממש צלליות קרות באוסף האיפור שלי, חשבתי שזו יכולה להיות פלטה ממש מגניבה, אז קניתי אותה, היא הייתה במבצע, היא הייתה אז $8, כי אני די בטוחה שהם מפסיקים לשווק אותה, אז כאילו או לייצר אותה, אז בעצם איפה שהיא נמצאת, כאילו עד גמר המלאי, ואז המלאי כבר לא מתחדש. הצ'אנק האחרון זה מוצרים של קיקו, הרבה מהם כבר ראיתן אותי משתמשת בהם, אבל חשבתי כאילו לעשות איזשהו שלל קולקטיבי של כל הדברים החדשים של קיקו שנכנסו לחיי, כי זה כמה וכמה דברים. אז נתחיל מהעיניים, יש לי שתי צלליות בסטיק, אחת שחורה, שראיתן אותי משתמשת בה באחד הסרטונים האחרונים שלי, פשוט שחור פחם מט, הן מאוד מאוד עמידות הצלליות האלה, אני ממש אוהבת אותן, והשנייה בגוון 38, שזה מין חום טופי כזה, חום קר, לא מאוד כהה, ופשוט אני ממש אהבתי תקופה לא מבוטלת, פשוט לשים אותה ולטשטש אותה, יש לה גליטר זהוב כזה, פשוט שמתי אותה על כל האפף וטשטשתי אותה, וזה היה הלוק, כאילו, ואני מתה. מתה, מתה על הלוק הזה, זה שתי אלה פה. יש לי גם את הג'ל לגבות, שכבר הדגמתי איך אני משתמשת בו, בלוק הכחול סגול שלי. זה פשוט ג'ל לגבות בצנצנת כזה, זה פומייד כזה, זה בגוון 6, הכי כהה, וזה גם מה שעל הגבות שלי כרגע. כל פעם שהגבות שלי נראות אקסטרה פלאפיות ופרוותיות, זה בגלל שאני מציירת שערות אינדיבידואליות עם הג'ל הזה. אז יש לי בעצם בסרטון ההוא של האיפור בסגול כחול, יש לי טוטוריאל שלם על איך אני עושה את זה. הפעם עשיתי את זה קצת שונה, הגבות שלי נראות הרבה יותר פרועות וחסרות שליטה. חוץ מזה קניתי את ההיילייט הזה, זה מקולקציית ה-Ocean Feel.
וזה בגוון אחד, Golden Vibes, כל, אני כאילו מכורה לפורמולה האפויה של, של קיקו. זה פשוט פורמולה מהממת, איפה אני אשים אותך? פה מתחת ל, לאפונות, אני לא יודעת אם רואים אותו, אבל אני השתמשתי פה כבר בערוץ שלי, בסרטון אחד לפחות, וזה פשוט הילייט זהוב, בלי בסיס בכלל, הוא לא משאיר מין אפור כזה, הוא לא משאיר כתום, הוא לא משאיר כלום מתחתיו, אז אפשר ממש להשתמש בו, וכאילו הוא נותן גלו זהוב, שלבהירות לפחות, אני לא כזה מצאתי גלו זהוב, שהבסיס שלו הוא לא כהלי מדי, נגיד רודאו דרייב של אופרה, הוא כהלי מדי, וזה בדיוק גלו שזה נותן, אבל כאילו בלי הבסיס המבאס, אז... אז אם אתן אוהבות היילייטרים אפויים, אז אני ממש ממליצה על של קיקו. בכללי, המוצרים האפויים של קיקו, עזבו את הקולקציה הזאת, קולקציה הבאה, קולקציה אחרת, כל מוצר אפוי של קיקו בעיניי הוא מאוד מאוד מוצלח. זה לא, זה גם לא מנצנץ, זה כאילו פשוט ברק כזה, זה פשוט מוצר מהמם. והדבר האחרון הוא שלושה דברים, שזה שלושה מוצרי שפתיים שקניתי מקיקו, אז אחד מהם עליי, אני אמצא אותו. מה שעליי זה הגוון הזה, זה גוון 5, זה מסדרת ה-Unlimited Stylo שלהם, שזו סדרה בעצם של מוצרים, כאילו מוצרי שפתיים מאוד עמידים. אני חושבת ש... איפה אני אשים אותך? אני לא יודעת איפה לשים אותו. אשים אותו פה, בקטנה. אוי, מחתי אותו קצת. לא נורא חמוד. קיצר, זה זה. זה מה שעליי פה, אני שמתי אותו בצורה מאוד כזאת רכה, טשטשתי עם האצבע, ומעליו שמתי את הגלוס ההוא של פנטי. ניוד, סגלגל ורדרד כזה יחסית על הצד הקר, הוא מתייבש מט, והוא לא זז מהשפתיים, אחרי שהוא מתקבע. שזה מאוד מעניין ומסקרן למצוא במוצר שפתיים שהוא לא נוזלי. חוץ מזה יש לי את הגוון 20, שגם בו השתמשתי כבר בערוץ, בסרטון שעשיתי את הלוק עם הצלית... הצללית בסטיק השחורה. וזה זה שפה מתחתיו. האמת שהוא דומה קצת לשפתון קולור פופ שקניתי, אבל הוא פחות בוהק. וקניתי את הגוון 311 מגרסת סדרת ה-Velvet Passion שלהם, שגם הוא עדיין לא נגעתי בו, הוא מהמם, כן, כאמור, כל הדברים האלה קרו לפני הקורונה, ואז מצאתי את עצמי מלא איפור, שאין לי לאן הולכת איתו. יואו, תראו את הצבע הזה, זה פשוט אדום, אבל כאילו אדום קלאסי, ניטרלי, יש לי מלא אדומים כתומים, ואני מאוד אוהבת אדומים כתומים, אני אוהבת גם כתומים כתומים, אבל מצאתי את עצמי כאילו צמאה לפשוט שפתון אדום, כאילו אדום כזה... הוליווד, אתן מבינות? אני לא יודעת. ויש לי גוון אור די ניטרלי שאני יכולה ללכת גם על אדומים כתומים וגם על אדומים כזה יותר כחולים, אבל כאילו היו לי הרבה כאלה סגלגלים יותר, ורוד כהה, לא היה לי אדום, אדום, וזה כאילו, זה בדיוק זה, אתן לא מבינות כמה זה משמח אותי. זהו, הצלפתי בעצמי, הנרתיק ריק. הנרתיק ריק, וזה סוף הסרטון שלנו היום. אז אני אשמח אם תגידו לי בתגובות מה אתן חושבות, כאילו היו לי פה הרבה ברבורים, זה הולך להיות סרטון ארוך, אני כבר רואה את לי העורכת, כאילו שוברת את הראש על מה לעשות עם הבליל מילים הזה, אבל אני אשמח אם תספרו לי בתגובות אם אתן חושבות שערוץ באנגלית זה רעיון טוב, אם ראיתן את הסרטון ומה חשבתן עליו, ואם לא יודעת, איך אתן מתמודדות במצב המשוגע הזה? כאילו את כל הסרטונים, הסרטון האחרון שהעליתי בעצם, צילמתי אותו לפני פורים. כאילו צילמתי אותו לפני הסגר וכל הדברים המטורפים שקרו בעולם. אז ספרו לי איך הולך איתכן, ואם הייתן רוצות שאני אמשיך לעלות תכנים בעברית, ואם כן אז מה? ואם כן אבל אתן סבבה עם לעבור לערוץ באנגלית, זה גם יהיה נחמד, וקיצר ספרו לי מה אתן חושבות. זהו. אז זה הסרטון. את הלוק הזה, אגב, אני ספיילר לכן, עשיתי עם הפלטה של Juvia's Place, פלטת הדוס. כאילו, זה הסרטון הראשון שלי באנגלית, אני יודעת שהוא לא מדהים, זה בסדר, אני אלך ואשתפר עם בזה, אני מקווה. אז זהו, קיצר. תודה רבה שצפיתן, אם נהנתן, תעשו לייק לסרטון, ואם עוד לא עשיתן את זה, אתן מוזמנות להירשם לערוץ הזה, וגם לערוץ השני. ונתראה בסרטון הבא, אם יהיה. ביי!